שקט שקדן ודפק פיק פה פיק משם בסקית אין קול ואין עונה קפץ ונכנס פנימה בא אדוני מר תמר ואמר טיק טוק טיק חרוב דק וארוך משקשק תוך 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 ואמר טיק טיק משם בסקית אני שקד שידוני אני תמר תימוני גברת תאנה גרגרת ואמרה טיק טוק טיק משם בסקיק אני שקד שיקטוני אני תמר תמרוני אני חאו כמוני אני תאנה גרגרת אפשר להיכנס כן בבקשה הלכה ובאה בננה, רעננה, חנה, ואמרה טיק טוק טיק, משם בסקית אני שקד טיק טוני, אני תמר תימוני אני חאו חמוני אני תאנה גרגרת אני נו, אפשר להיכנס? כן, בבקשה קפצה ונכנסה נימה מי בא עכשיו? אז בא תפוז גדול, גדול כמו? כמו? השקיט בבוקר גילי לברך את השקדיה. מה אתה אומר לשקדיה? מה אתה אומר? יום הולדת שמח. כולם לשיר בבקשה. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח.